פרק ב' וישלח יהושע בן נון מן השיטים שניים אנשים מרגלים חרש לאמור, לכו ראו את הארץ ואת יריחו, וילכו ויבואו בית אישה זונה ושמה רחב, וישכבו שמה. ויאמר למלך יריחו לאמור, הנה אנשים באו הנה הלילה מבני ישראל לחפור את הארץ. וישלח מלך יריחו אל רחב לאמור, הוציאי האנשים הבאים אלייך אשר באו לביתך, כי לחפור את כל הארץ באו. ותיקח האישה את שני האנשים ותצפנו, ותאמר, כן, באו אלי האנשים, ולא ידעתי מאין המה. ויהי השער לסגור בחושך, והאנשים יצאו, לא ידעתי אנה הלכו האנשים, רדפו מהר אחריהם, כי תשיגום. והיא העלתם הגגה, ותתמנם בפשתי העץ הארוכות לה על הגג. והאנשים רדפו אחריהם דרך הירדן על המעברות, והשער סגרו. אחרי, כאשר יצאו הרודפים אחריהם, והם טרם ישכבון, והיא עלתה עליהם על הגג. ותאמר אל האנשים, ידעתי כי נתן אדוני לכם את הארץ, וכי נפלה אימתכם עלינו, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם. כי שמענו את אשר הוביש אדוני את מי ים סוף מפניכם, בצאתכם ממצרים, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, לסיחון ולעוג, אשר החרמתם אותם. ונשמע וימס לבבנו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם, כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. ועתה הישבעו נא לי באדוני, כי עשיתי עמכם חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד, ונתתם לי אות אמת. והחייתם את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותי ואת כל אשר להם, והצלתם את נפשותנו ממוות. ויאמרו לה האנשים, נפשנו תחתיכם למות, אם לא תגידו את דברנו זה, והיה בתת אדוני לנו את הארץ, ועשינו עמך חסד ואמת. ותורידם בחבל בעד החלון, כי ותה בקיר החומה, ובחומה היא יושבת. ותאמר להם, ההר הלכו, פן יפגעו בכם הרודפים, ונחבטם שמה שלושת ימים, עד שוב הרודפים, ואחר תלכו לדרככם. ויאמרו אליה האנשים, נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו. הנה אנחנו באים בארץ את תקוות חוט השני הזה תקשרי בחלון אשר הורדתנו בו. ואת אביך ואת אמך ואת אחייך ואת כל בית אביך תאספי אלייך הביתה. והיה, כל אשר יצא מדלתי ביתך החוצה, דמו וראשו, ואנחנו נקיים. וכל אשר יהיה איתך בבית, דמו וראשנו, אם יד תהיה בו. ואם תגידי את דברנו זה, והיינו נקיים משבועתך אשר השבעתנו. ותאמר, כדבריכם כן הוא. ותשלחם, וילכו,
ותקשור את תקוות השני בחלון. וילכו ויבואו ההרה, וישבו שם שלושת ימים, עד שבו הרודפים, ויבקשו הרודפים בכל הדרך, ולא מצאו. וישובו שני האנשים, וירדו מההר, ויעברו, ויבואו אל יהושע בן נון, ויספרו לו את כל המוצאות אותם. ויאמרו אל יהושע, כי נתן אדוני בידינו את כל הארץ, וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו.